מה אתם אומרים על השעון הזה? כדאי לי לקנות אותו או לא? הוא נראה לי פשוט מהמם. אבל אולי הוא קצת מדי פשוט. אני לא יודעת. וואו, הוא כל כך יפה. אבל אולי הוא טיפה מדי לא מספיק מקושט. To run hot and cold. לרוץ חם וקר. יש ביטוי באנגלית שמבטא בדיוק את זה. שאנחנו שנייה אחת מתלהבים ממשהו מאוד מאוד, וברגע אחר כך אנחנו בכלל לא בטוחים. ואז עוד פעם מתלהבים, ועוד פעם אנחנו מתבלבלים. כשאנחנו לא בטוחים ואנחנו רגע אחד עוברים מהתלהבות לספקות מאוד גדולים, קוראים לזה to run hot and cold. לרוץ חם וקר. To run hot and cold. תגידו עכשיו אחריי. To run hot and cold. ואתם? אלופים!